يعني يخيدات تيسا שירות חר, איפה אתה ניסן? לך צלם אותו משם, יש רוח. פחדתי שתיתן גז. בואו נעשה אותם, תן גז. תצלם את זה, איך מה רואים? לא, אבל תצלם אותו תופס, אה? שנייה. תצלם אותו תופס, אני יודע את זה. הלאה! תגיד שלא צילמת. צילמתי את הסוף. תראה לי.